אין דבר כזה פארק חרדי. אני כאדם שגדל בבית חרדי ובשכונה חרדית, יכול לספר לך שהטבע שהכרתי והשטח הפתוח שהכרתי היו מתקנים ודשא. אף אחד לא בא לילד החרדי ואומר לו, תראה, הנה סלע, תראה איזה יופי, תראה מתחת לסלע, תראה מעל הסלע, תראה את העץ הזה, את העץ הזה. אף אחד לא בא לילד החרדי ומעניין אותו בדברים האלה, כיוון שלא אלו הערכים החשובים של הציבור החרדי. בגן הזה, רם תכנן 43 דונם, שמיועדים כולם בתוך השכונה החרדית, מיועדים כולם לציבור החרדי. יש פה אזורי טבע נרחבים שבהם זה נראה שלא הייתה נגיעה, וזה חסר תקדים. תראה, אם היה לי גן כזה בתל אביב או בירושלים, אז אני באמת חושב שזה היה מספיק פשוט לעשות את הגן. זה אתגר מאוד גדול, להנגיש משהו שאני מבין שהוא יפה והוא נוגע בי, אבל להנגיש אותו למישהו שכאילו הוא של תרבות אחרת, שלא ברור שגם הוא רואה את זה. חשבנו המון על מה צריך לעשות כדי שאנשים שגרים פה יקבלו את זה, יוכלו להעריך את זה. בעצם יש עולם תוכן חרדי מאוד מאוד עשיר. הציבור החרדי מאוד עוסק בתלמוד רוב היום. תמיד לימוד הוא נורא חשוב בתרבות החרדית, אז להכניס איזשהו אלמנט של לימוד תורה בתוך הגן. אני חושב שהפרט של השביל היה אחד הדברים הכי ראשונים שכאילו נפל לי האסימון, שככה צריך לעשות את זה. אנחנו מכוונים לזה שהשביל יהפוך בסופו של דבר למגדיר של צמחים מקראיים או תלמודיים. יש 22 מטבעות בשביל לפי סדר האלף-בית. אבל אתה לא תפגוש א'-ב' בשביל, כיוון שאסור לדרוך על אותיות. אנחנו נפגוש גימטריה. הסימנים של הפלוסים מופיעים בלי החלק התחתון, ומופיעים כסימן של קמץ הפוך, ועוד, כדי שזה לא יהיה צלב. וזה עוד דקדוק ועוד פרט קטן, זה עוד מכשול שאתה יכול ליפול עליו. השקענו המון מחשבה להראות איך הטבע הוא גם חלק מהתורה והקשר שלו. על ידי ציטוטים, על ידי הפניה למקומות מהתרבות החרדית. בתלמוד יש לו צורה. אם ראית דף גמרא, יש לו צורה, יש את התוכן במרכז, את התוכן המרכזי של התלמוד. מסביב יש רש"י ופרשנים, רש"י ותוספות. ויש אותיות קטנות בתוך הטקסט שהן שולחות אותך הצידה, לצד הדף. התוכן הזה לקוח ממקום אחר. זה בעצם מראה מקום. ופוזרו כאן, בגבעה הזאת, בשתי הגבעות, הגבעה הגדולה והגבעה הקטנה, פוזרו 22 יחידות. קראנו להם אבני חץ או מראה מקום. כל אבן כזאת היא מפנה לכיוון מקום מעולם התוכן החרדי. נריה, נעים מאוד. אני רם. ואתה? אליהו. נעים מאוד. נועם. נועם, נעים מאוד. דוד חי. נעים מאוד, דוד. אתה גם עושה פה? אתה... יצחק? הגן הזה נפתח באופן רשמי לפני שבוע. עכשיו הוא ממש עמוס וזה חג, ובאים לפה מכל העיר ואפילו מחוץ לעיר. כן, תודה, תודה. אתם נהנים? זה הגן הכי טוב במצב. כן? כן. מה אהבתם בו? את הכל. הוא מסודר יפה. אין דבר בתוך דבר. הוא עומד על צל ההר ככה יפה וזה. ואין דבר בתוך דבר. פה יש מקום מסודר, וגם יש לכל הגילאים. מתקנים לקטנים, לגדולים, מקום שההורים יכולים לשבת. זה מקום של משחק. זה גם, הוא נותן גם פרטיות שביל ההליכה קטנה. זה בחור אחר. נותן ככה פרטיות לאנשים, נותן להם כל אחד וואי, הבנתם מהר מאוד את התכנון של הגן, וגם רואים עובדה שהגן... רואים שיש פה השקעה. תראה איך בכל פינה מישהו מצא אותה. בכל פינה יש מישהו, זה פשוט מקסים. אפשר להגיד בסטנדרטים של משפחות דתיות, זה גן בין הכי טובים בארץ ואולי הכי טובים. אני חייב לציין באמת שיש פה רף ענק, גם גן ענק מאוד, הגודל הפיזי שלו. נעשו כאן המון התחשבויות ברגישויות של הציבור החרדי. יש כאן שני אזורי ספורט למקרה שיש עניין של נשים וגברים, ערימות של מתקנים. השבילים רחבים ונוחים מאוד לעגלות ולמשפחות. גם המון אנשים יורדים מאוטובוסים, שואלים אותנו איפה הגן, אנחנו לא מבינים איזה גן.
כן, אז אתם אומרים... גם בלילה. זה אגן. זה הגן, הבנתי. אתם יודעים גימטריה? כן. שין, וו, כן. שבם. 40. שמורה. כמעט. שומרה. אתם יודעים מה זה שומרה? מה זה? אתם רואים שיש שם חץ קטן? הוא מצביע, אם תעמוד אתה תראה מה יש שם. אתם רואים איפה שהאישה מתפללת בין הסלעים? אתם יודעים מה זה? שומרה עתיקה זה שומרה שככה היו שומרים על הגפנים פעם. היו בונים כאלה עתיקות. ומה כתוב פה? שקד. יפה. כן, לפה. איפה יש? אתם רואים איפה השקד? אתם רואים שם עץ שקד? נכון. זה מגניב. יאללה, איזה חייצים. כן, יש משחק סתרים בגן. אז מה הנושא של כל הדברים הנושא זה א' ב', האותיות והקשר שלהם למקרא, למשנה. תודה רבה. מצא חן בעינייך? למה השטח שם פה ושם לא מפותח? הייתה שם ארכיאולוגיה או מה? לא, זה שטח שהוא יפה ככה, טבעי. שילדים יוכלו, זה גן המשחקים הטבעי. פה יש לך את ה... או ילד יכול לעלות על הסלעים? למה לא? תראה, יש לך ילד קטן? מאיר את העיניים, כן. נותן תחושה של מרחב, של שחרור. נו, תגיד לי אתה, מה זה אומר? מה כתוב? נון. אוקיי. אני כאילו חושב בהמון ראשים, אני כאילו רואה את האמא עם העגלה, ואני רואה את האחות הגדולה שבאה עם האחים הקטנים לשחק, ואני רואה את הילדים שרוצים לרוץ ולשחק. משהו בתוכם, כן, מתעורר הילד החולם. כאילו זה מה שהגן הזה עושה, הוא פונה לילד החולם שבך, והוא כאילו, בוא תחלום.